במהלך השבוע האחרון הגדוד נלחם במרכז הרצועה אל מול גדוד ארץ שטופח. כחלק מהאמל"ח הרב שנתפס נמצא על אחד המחבלים מצלמה אשר חושפת את שיטת פעולה של האויב, שהאויב מנסה להשתמש באוכלוסייה אזרחית ולהסתוות לאזרח תמים אשר מחביא טיל מסוג RPG תחת צמיחה ובמסווה אזרחי יורה על כוחותינו. دمرنا ولم يستبدلنا بفضل الله. دمرنا 3 دبابات مركبة تروفي. الحمد لله أن ربنا أكرمنا بإذن الله عز وجل. دمرنا 3 آليات فجرناها تفجير كامل بإذن الله عز وجل. الحمد لله رب العالمين. ربنا أكرمنا ولو معنا كمان قذائف 105 لضربنا أكثر بإذن الله. الحمد لله. امسك. כוחותינו השמידו את המחבלים ומצאו את נשקם יחד עם אמל"ח רב שנתפס. גדוד שקד ימשיך להילחם כנגד האויב עד כמה שידרש.